עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. זהו. לא ממשיך עוד. אני אעשה לך עכשיו כדי שיהיה לך. נכנסים לפינות. בסדר? תודה רבה לך, מתן. מה קורה, רס הפני? מה נשמע, מתן פרץ? איך אתה? מתרגש לקראת היום? יאללה, כן, האמת שיאללה, כבר אתה יודע, חכה לזה כבר כמה, חודשיים. שהחיינו. שהחיינו וקיימנו, אחי. כל הכבוד לך, מתן פרץ, בית החייל, 18 לרביעי. אני רכשתי. רכשת. ואיתי רכשו עוד 900 אנשים. 852. 852, מה שאומר שמתן עשה אחלה קופה. אבל אנחנו לא ישראלים, אנחנו לא נסתכל על זה, אנחנו נסתכל על ההישג. ההישג. ובהזדמנות זאת, אתם מוזמנים לראות את כל ההופעות של מתן למתן פרץ, נקודה ציון, נקודה אייל. כן, אני גם רוצה להעלות את כל הקטעים שלי לספוטיפיי, אתם יודעים? אתה יכול. אני יודע שאני יכול. אתה יכול. כל פעם שוכח, אני מגיע לפה ואני כל פעם שוכח. אז תגיד לגל שיעזור לך, הוא נראה לי בחור מוכשר, אתה מכיר את אלה שמפילים משימות על אנשים? שער נראה לי מאוד פנוי. לא, אחרי השידור, אני רוצה פשוט, יש לי כל כך הרבה כיתה יוטיוב, כל כך הרבה כיתה סטנדאפ ביוטיוב, שאני רוצה להפוך אותם לספרייה. אתה יודע, יש לי שני ספיישלים. נכון. אני רוצה שאנשים יוכלו להזין את זה גם בנסיעה, אתה יודע, אני חשבתי על זה ואמרתי, בוא נה, אני צריך לעשות לי תיקייה כאילו ממש בספוטיפיי. אבל אמרתי, מי אני מכיר שמכיר את ספוטיפיי, אתה מבין? מי? איך אני... מי הבית של ספוטיפיי בישראל? מי הבית של ספוטיפיי בישראל? אני נראה לי צריך לעשות אצלם פודקאסט. טוב, אז לפני שנודיע על הרבה עדכונים חשובים, חלקם מרגשים, חלקם מאוד מעצבנים, אנחנו נשתמש בדיסקליימר שלנו. מה, דחוף. אז חברים יקרים, הפודקאסט הזה, כמו כל שבוע, פודקאסט סטירי והומוריסטי, בו אנו נותנים ביטוי סטירי מתוך הומור בלבד לאירועים שונים כדי לבדר בלבד. אין לנו שום כוונה להזיק, וגם אין לנו שום כוונה לפגוע, אלא רק להציג את המציאות והדעות והמחשבות והתהיות שלנו מתוך הומור וסטירה. אנו מתנצלים מראש, אם מאזין או מאזינה, צופה או צופה, נפגע בדרך כלשהי מדברנו. זאת לא הייתה כוונתנו, כמובן שאתם מוזמנים לשמוע אותנו בכל פלטפורמה אפשרית, כולל ספוטיפיי, ואפשר גם לצפות, יוטיוב, קטעים קצרים בטיק טוק, גם של נכנסים לפינות וגם של מתן. נכון. אינסטגרם מן הסתם עוד יותר, כל יום ראשון אתם מוזמנים לכתוב לנו כל מה שאתם רוצים, ושימו לב, באינסטגרם פתחנו צ'אנל. נכון. צ'אנל חדש, שבו מתן ואני מעבירים מסרים סודיים אחד לשני. עם קבוצה של... כמה יש שם כבר בצ'אנל? 1600. וואו, מכובד. כן. הם מקבלים, קודם כל, מה מקבלים האנשים של הצ'אנל? ספר לנו. לא דברים יותר מדי מיוחדים, עדכונים וקטעים בלעדיים. וקטעים, זה מיוחד מאוד. זה מיוחד מאוד, כן. איך הוא מוריד? לא, אני בכוונה, אני רוצה להוריד את הציפיות כדי שמי שיכנס לקבוצה יגיד, what the fuck? איזה כיף, כן, אז כמובן עלה שם הקטע המצונזר מאוד של בילי אייליש מפרק 105. שקטע שכמובן שלא עלה לפודקאסט. לא עלה, נגנז. והוא קיבלו אותו רק מי שרשום לערוץ שנכנסים לפינות, אתם מקבלים תכנים אקסקלוסיביים לכם, התכתבויות אמיתיות שלי ושל רז, חד משמעית, אנחנו מאוד מנסים לייצר גם שתר אינטראקציה וצחוקים, ככה זה הדרך שלנו להיות איתכם בקשר יותר אינטימי והדוק, ולהביא תכנים שהם ככה לא מקבלים הקהל הרחב. אז אגב, אני חייב להגיד שכל המשתתפים בערוץ, לא יודע, איך קוראים לזה, משתתפים בערוץ, רשומים לערוץ, זה... רשומים לערוץ, כל החברים שלנו בערוץ. כל החברים שלנו בערוץ. אז הם מאוד יצירתיים בכל האימוג'ים, הרי אפשר להגיב רק באימוג'ים. אני חס כל הזמן לראות את האימוג'ים, פתאום אני רואה פייה, אני רואה אדם נוזל. בעלי טבעות ניסויים, אני לא יודע אם שמתם לב. כן, כן. בעלי טבעות ניסויים, אחי. כן, אבל זה כבר לא רלוונטי בשבילך, מתן. די כבר עם השטויות שלך. סתום. טוב. בנימה אופטימית זאתי, אני רוצה להרים לעומר אדם. אני רוצה להרים לעומר אדם שבהופעה שלו הרים מעל 100 רחפנים ויצר את הסיכה היפה שאנחנו עונדים. את הסמל של החטופים. הסמל של החטופים שמסמן כל כך הרבה חשיבות להפוך אותו. נכון. כן, תודה רבה שחר. זהו, כן. תודה רבה. כן, אני החלטתי, זה מציק לי השפצור, אז אני יהפוך אותה. אז אני אהיה על זה. אתה תהיה על זה, תודה רבה מתן. אז כל הכבוד לעומר אדם, ובעזרת השם שכל החטופים שלנו יחזרו עד כמה שאפשר שלמים, בריאים, גם בנפש. הם כבר 195 ימים שם, זה פשוט מטורף, צריך לעשות הכל כדי להחזיר אותם כמה שיותר מהר. ונתקדם, מתן. יאללה, בוא נתקדם. פודקאסט בידור, ואיך אפשר בידור בלי עדכונים של שטאפ מבבת ראשון. I wanna know what love is. דם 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 דם. I want you to show me.
יפה, מתי? בכיף. טוב, שים לב, גל רובין ובן הזוג מודי, צפורי, בתמונה זוגית ראשונה. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב, תמונה זוגית ראשונה זה שטאפ שהוא חרז, okay. שלא יודע, עד שאין תמונה, אז בעצם... אז אנחנו לא מאמינים. לא מאמינים. בלי תמונה אין אמונה. ומזל טוב לטליה ושחר. זוג המלכותי, גבירותיי ורבותיי. דפקת שם לוק של... של, כן. של המשיח. של גורו. כן. כן, של הנסיך הפרסי, אחי. הלבישו אותי, אני אמרתי פשוט סבבה, אתה יודע, אני לא, זה לא הסטייל שלי, אבל זה סטייל, בגלל זה. זה סטייל. בגלל שזה סטייל, זה לא אני. אני לא יודע למה עשיתי, אבל אמרו לי. אם אתם רואים אותי לבוש בסטייל, לא הייתה לי שום החלטה בנושא. אבל אנחנו נדבר על החתונה של טליה ושחף אחרי זה, וזה, נגיד להם מזל טוב. מזל טוב. כי היו לי שם כמה מקרים מצחיקים. כן, יש לך סיפורי טליה ושחף? סיפורי חתונה, לא, דברים טובים, מגניבים, מעניינים. אז אנחנו נדבר על זה במשך. בוא נסיים עם השטאפים. שרית פולק משקרת מסרים לסטטיק, למה קשה לו לראות אותי לאחר שהוציא שיר בו הוא פונה לבת הזוג הנוכחית רונה לשימון, באחת השורות נאמר, שים לב, איתך סיבוב שני כבר לא נראה כל כך נורא, אם את רוצה ילדים, דברי איתי. אני לא חושב שכל השירים האלה באמת קשורים אחד לשני, זה פשוט אנשים כותבים מילים, וזה משתייך אחד לשני, ואנשים כאילו עושים איזה סרט. זה גם לייצר באז, הכל בסדר, כן. אתה יודע. זה כאילו... לא להביא ילד בצחוק ולעבוד כן, על המדינה שלמה, מבין, זה בקטנה כזה. אני גם מכיר את שרית, ובאופן אישי, ושרית תמיד מאוד מאוד מרימה על אסתטיק, ומאוד מאוד מפרגנת ותומכת, ואף על זה שהוא עושה את הקטע שלו ואת השיט שלו, ועם הבת זוג והכל בסדר. למי שחושב שיש שם איזה תחכים או איזה סכסוך, אין, הם חברים מאוד טובים, והם באמת מרימים ומתייעצים ומדברים. כל הזמן, אז אל תנסו להפוך את זה לאיזה משהו ש... אלא, מצטער לאכזב, אבל... מה הוא כתב שם? מההיכרות האישית שלי עם שרית, שהיא מותק של בחורה, זה לא כזה. השחקן מיכאל גבעתי הציע נישואין לבת הזוג נוי אלפרין, שגדולה ממנו בשמונה שנים. כל הכבוד, כל הכבוד. מלך. הולך למעלה. הולך למעלה. יפה, זה שינוי מרענן. כן, לגמרי. יש לנו גם שתי פרדות, מתן. בספורט. אוקיי. אייל ברקוביץ' ובת הזוג שרון כהן נפרדו, ואיציק זוהר ובת הזוג מיטל אדרי נפרדו. גל ברקוביץ'. גל ברקוביץ'. נכון, גל ברקוביץ', סבבה. ברקוביץ'. לא, מה אמרתי? אמרת אייל? גל ברקוביץ'? אייל ברקוביץ'. לא, גל ברקוביץ'. אייל ברקוביץ'. מיליון אחוז. אייל ברקוביץ' ובת הזוג... אני זוכר את האייטם, נכתב לא טוב, אני זוכר את האייטם. אז אייל ברקוביץ' ובת הזוג... פירה! כן, כן. לא? לא, כי לא ידעתי מי זה גל ברקוביץ'. כן, הכל בסדר, זה שכזו. אתה כתבת גל ברקוביץ', אני מתמודד עם ההשלכות שחר, אני זוכר אייל, אתה גדלת גל, זה גל, הוא כתב. סגור. איציק זוהר ובת הזוג מיטל אדרי נפרדו. כן, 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 כן. אוקיי. בסדר גמור. מבאס, אבל לא נורא, אתם יודעים, חבר'ה, אנחנו נכנסים לקיץ, זה הזמן. זה הזמן, יש עונת פרדות כזה. כן. תמיד לפני הקיץ, יש עונת פרדות, כי אנשים חושבים שהם חזקים בחוץ, ואז הם גלים שהם לא. וזה בסדר, כולנו עברנו את זה, אתה יודע, שראה לי הבת זוג, אם לא הייתה לי בת זוג. הייתי מסתובב בים. כן. וואו, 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 אם לא הייתה לי בת זוג. ואז אין לך בת זוג, ואתה קולט שכאילו, וואו, זה לא... אני סתם עבדו עליי, אני אחד החלשים בחוץ, אני לא יודע מה קורה. שים לב, טל מורד חושף קצת יותר. טל מורד חושף קצת יותר מרק אימון גמישות ויוגה, תגובה של מחכה על הסרטון של טל מורד, ונראה שהיא התלהבה מהסרטון כמו כל נשות ישראל, פרגנת לאקס. היה גמיש. כל הכבוד, אלוף, יודע לעשות גשר. כבר עליו. עדן בן זקן תכריז על מופע ענקי בטדי. כל הכבוד לעדן, אני מת על עדן, אני חייב לפרגן לעדן, כי אני מת, פשוט מת על הזמרת. מה, היא מגניבה העולם, אחי. בחורה מדהימה. כן, אני רק לא ב-18 לאוגוסט, כי אז יש לי הופעה, וחבל שאנשים לא יבואו. סבבה, באשדוד, ב-18. עדיין לא הוכרז, אני אומר את זה פה למאזינים נכנסים לפינות. תכריז. הולך להיות כנראה סופש ט"ו באב, מה שנקרא, 17, 18, 19. עוד פעם הוא מתחיל עם הימי אהבה, הוא ממציא ימי אהבה. זה לא הגיוני כל הימי אהבה הזה. ט"ו באב זה יום אהבה. 17, 18, 19, 17 כנראה פתח תקווה, 18 יום הולדת שלי באשדוד. יום הולדת אני חוגג באשדוד, אתה יודע, היית כבר בכמה הופעות יום הולדת. כמה השחלות יום הולדת. ביד לבנים, באשדוד, הולך להיות מופע, אני מארח בו את דור וטל, יום הולדת. אוקיי, וב-19 בירושלים.
ירושלים. אז אנחנו נכריז על זה אחרי יום העצמאות. אני די בטוח שעכשיו הוא הכריז על זה. לא, לא, לא. זה הכרזה, לא? לא, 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 לא. אני מוסיף את זה ללוח ההופעות אחרי יום העצמאות, כולל עוד איזה הפתעה גדולה שהולכת להיות בספטמבר, אבל שוב, מאזיני הפודקאסט מקבלים תמיד לפני כולם, ומקבלים, חשוב לי שיהיה ערך מוסף, אז העוקבים הרגילים יקבלו את זה בצורה מסודרת אחרי יום העצמאות. הרגילים, חשוב לציין. העוקבים שהם לא עוקבים אחרי הפודקאסט, וזה בסדר, אתה יודע, אם אתה רוצה לעשות טעויות, זה לחיים שלך, והכל טוב. אבל אתם יודעים מראש, כי שאלו אותי מה עם ירושלים, למה אין ירושלים, מה עם... אז יש ירושלים. יש ירושלים, ויהיה גם אשדוד ביום הולדת שלי, כי יש לי מופע באשדוד ב-27 לשישי, שהוא כבר סולד אאוט. אז זה בלי קשר אליו, יהיה בנוסף. אז עדן, שלא ייפול לך על ה-18, חבל. חבל. חבל, אנשים לא יקנו כרטיסים. מיוחד לא באשדוד. יש לי 400 איש באשדוד, אני לא רוצה שזה יתקע לך ב-30,000 איש. שים לב, מתן. כן. אחרי עשור, תנית גרינברג ונופר מור, עשו סולחה. אוקיי. הם היו בריב? כן, מסתבר. על פי מקורבים, דנית דיברה עם נופר לפני חודש, השתיים התנצלו ושמו את הכל מאחוריהם. מי שלא יודע, זה היה המשולש האהבה המוזר ביותר בתולדות האח הגדול. באמת? אני לא ראיתי את העונה הזאת, סורי. אליאב, דנית ונופר מור. אני זוכר את זה. מבכי המוגזם שהוא דח. אליאב מקעקע, לא? כן, אליאב טטו. אליאב טטו, נכון. אליאב טטו. אז הגיע הזמן. הגיע הזמן. לא יודע למה זה אייטם, אבל הגיע הזמן. לא, בסדר, אתה יודע, אני לא מבין למה אנשים סוחבים ריבים. מה אתם, דודות מרוקאיות? למי אכפת, יעני? יאללה, מספיק, תודה. אנשים רבים כל כך בזמן שכבר לא זוכרים מה היה הריב. אז כן, בסדר. אני שמח לראות שזה נפטר בדרכי נועם, כי אתה יודע, כולנו, אתה יודע, אני לא יכול להגיד כלום על דנית גרינברג, למה אירן הסוכן שלי שרופה לה לצורה, היא גם סוכן שלה. אתה מבין, אז כל דבר דנית, דנית, אז כל הכבוד דנית, היא אלופה, איזה מלכה, איזה אלופה, שככה השלמתם, וואו. שלמתם, וואו. תגידי לאירן שאמרתי. שים לב, משהו מאוד מאוד מרגש, עשרות מיוצרי דמותו של בטמן חתמו על עצומה למען שחרור כפיר ואריאל ביבס. מי שלא יודע, כפיר ואריאל ביבס צולמו בתמונה משפחתית עם... התינוקות שלנו שנחטפו לעזה, המשפחה הג'ינג'ית המהממת הזאת, כן, יש לה את התמונה האיקונית שלהם שהם כולם עם פיג'אמות של בטמן, וזה נגע מאוד בליבם של יוצרי בטמן, באמת עשרות מיוצרי הדמות, כי הרי ליצור דמות וכל העולם שמקיף אותה זה עשרות אם לא מאות אנשים, ממש חתמו על עצומה לשחרור, כי זה ישב להם, ושוב, אני לא יודע כמה זה אפקטיבי, אבל זה לא משנה. כל מי שבצד שלנו אנחנו לוקחים, כאילו, אין לנו את הפריבילגיה להגיד, יודעים משהו, אנחנו מסתדרים. לא, תודה רבה, זה מוערך מאוד, ובעזרת השם, אתה יודע, שיחזרו בשלום הביתה. זה... רוברטו קוואלי מהצבע אופנה הלך לעולמו השבוע. כן, נשבר לי הלב, אין ספק. נכון. תודה שאני ורוברטו... אני יודע שקשה לך, כן. תודה, לפני, כל היה לפני השינה, מתקשר אליו, הוא אומר לו מה אני הולך ללבוש מחר, הוא אומר לי מה פתאום, תפוס את עצמך בידיים, תודה, יש לנו שיחות, היו לנו. היו לנו שיחות, הייתי קרוב אליו מאוד, לא הרבה יודעים, הוא BFF רציניים, אבל בסדר, מה נעשה, אתה יודע, הוא אמר לי, תשמע, אני אוהב אותך ואני מוריש לך הכל, אמרתי לו, רוברטו, זה פחות לעניין, יש אנשים שמקיפים אותך, בוא, אתה יודע, אני לא רוצה להיכנס לסכסוכים דוגמניות ומעצבים, עזוב אותי, כפרה עליך, בוא, תן למי שמגיע, מגיע, הוא אמר לי, תודה, מה, אתה צודק, ואז נפטר לי בטלפון, אז תדעו שזה מה ש... זה היה מערכת היחסים שלי עם רוברטו קוואלי. אני לא יודע אם אתה מוכן לאייטם הבא, מתן. אוי ואבוי. אני לא יודע, אני חושב שהרבה לבבות נשברו. איזה מצחיק. הרבה לבבות נשברו, אני חושב שזה... אני ישבתי בבית, כעסתי. ישבתי בבית ופשוט כעסתי. אני זעמתי. אתה זעמת? אני כעסתי. מה יותר חמור, ליזום או ליקוס? ליזום. ליזום. אז... באמת. הנה, גל נחרד מזה. גל נחרד. כן. גל עד עכשיו. שחר הזדעזע. יש לו בסקיות של בכי. כן, כולנו... עבר עלינו שבוע לא פשוט. לא פשוט בכלל. גם רוברטו נפטר. כמה אפשר בשבוע אחד? רוברט, לא? חבר שלך. רובי. רובי. רובי קוואלי. קנדל ג'נר. כן. החתיכת לא מתביישת הזאת. איזה לא מתביישת. באמת. פשוט ייבשה את הלינקוין. שדחפה לה מצלמה לפנים. כן. ואלין כהן הגיבה, ובצדק, שהיא חיה בסרט כאילו. נכון. למה את לא נותנת לבן אדם לצלם אותך, בלי שתיאמת את זה מראש? נכון. וזה פשוט מזעזע בעיניי. יאמר. פשוט מזעזע. יאמר לזכותה של אלין כהן. אני מת עליה, כן. ששמעתי מכל מיני מקורות שונים. מקורות?
שקנדל ג'נר. יש לך מקורות זרים? שכן, שקנדל ג'נר חתכת ביץ'. אני אתה יודע, ממי שחברים שלי, יצא לי כל מיני חבר'ה אמריקאים גם שאני איתם בקשר, שיצא להם לפגוש אותם במקומות כאלה, ואמרו לי, תשמע, היא כלבה רצינית, אני אתה יודע. עכשיו אתם רק הישראלים שמים לב לזה, כי ישראליות מאוהבות בקשות, כי היא נראית כזה כמעט ישראלית. יש לה לוק, קנדל ג'נר, יש לה לוק כמעט ישראלי. חצי תימניה כזה, אתה יודע, אבא אשכנזי, יש שם איזה משהו, אני גם חושב שזה הזמן לתבוע מושג, לפני שיגנבו לי את זה בזכויות יוצרים, כי אנשים טענו פתאום שהם שמעו את זה ממשהו אחר, זה אני המצאתי את זה. מה המצאת? שבנות ישראל לאחרונה מתקרדשות, מה שאומר, מאוד מאוד מנסות לראות כמו קרדשיאנס. יפה. אוקיי, אם זה אומר עם הגבות למעלה, עם המתיחות, עם הקוקו המתוח, עכשיו יש בחורות שזה מאוד יפה להם להתקרדש. יש בחורות שזה מאוד מוזר. יש בחורות שזה פחות, שזה פחות מתאים להם. אז שימי לב, אני עדיין לא הגעתי למצב שאני יוצא עם פוסטרים, אתה יודע, ישראל מתקרדשת, לא צריך, עדיין לא, אנחנו לא שם. אני מדמיין את הפרסומת במקום האיש שמתקלפת. כן, בדיוק. אמת. כבר תקופה ארוכה שאנחנו צופים בחרה הזה, והגיע הזמן. בדיוק. התקרדש. ישראל מתקרדש. את הגבה לאט לאט נמתחת. כן. השפתיים לאט לאט מתנפחות. בדיוק. את המוח לאט לאט נוזל. אני יכול להגיד לך דוגמאות, הנה, אחותי תמר, מאוד התקרדשה בשנים. התקרדשה? מאוד התקרדשה. התקרדשה. ירדה במשקל, היא מאמנת כושר, היא מאמנת רק נשים אגב, וזה הזמן להרים לה, תמר פרץ, חיים שלי בלב. תמר פרץ. מאמנת כושר מדהימה, היא באמת, היא... תמר פרץ פיטנס? לא, היא תמר פרץ. אה, לא פיטנס? היא בינתיים, היא עכשיו גם הולכת להחליף את המשפחה, יש משפחה של בעלה, שהם התחתנו וזה. אז תמר מאוד התקרדשה. התקרדשה? יהל, סוכנת שלי גם, התקרדשת של החיים, אחי. כל הכבוד, יש בחורות שזה מחמיא להם להתקרדש, אבל לא להגזים. נכון, לא כמו אבא. כן, בדיוק. זה התקרדשות מוגזמת. לא, אתה יודע, זה לא צריך אובר להתקרדש, הכל בסדר. תשמרו על זה בגבולות, אתה יודע, בגבולות הטעם הטוב. המופע של המורדים נדחה, לי נשבר הלב. שוב, שוב, כמה חדשות רעות בפרק אחד, אחי. אני לא יודע. אני יודע כמה חיכיתי למופע של המורדים. אתה רוצה לעצור את הפרק? בונית דמאס, אחי, זה הג'אם שלי, אחי, זה הצלצול שלי. צ'יקיטה, כן, בדיוק. אז כל הכבוד להם שהם עדיין עושים מופעים של המורדים, בגיל 63. חשוב. זה יפה מאוד, כל הכבוד להם שהם לא מבטרים, אחי. אני אתן למתן קצת לנשום, זה חשוב. מתן בסדר. וואו, כל הכבוד להם, אחי, הם לא מבטרים, אחי, כל הכבוד, באמת. אתה יודע, לאט לאט כבר האנשים שמכירים אותם, התקופה של המורדים, אתה יודע, אנשים יש משפחה, ילדים, אתה יודע, זה כבר פחות, זה, אבל לפה מאוד, כל הכבוד שזה, אז זה נדחה, למועד לא ידוע, נקווה ש... נקווה שבקרוב. נקווה שבקרוב, כי כמה אפשר לסט, אוקיי? בדיוק. טוב, החליטו לתרלל אותנו השבוע. האקסיט של נוכל הטינדר סיימון לוייכל, תובעת אותו על סכום של 400,000 שקלים ועל נזקים גופניים ונפשיים, יש לציין, אך לאחר שהוא תבע אותה על $1,000,000. נכון, הוא תבע אותה תביעה דיבה או משהו? תבע אותה תביעה דיבה ואז יחזיר עליו תביעה. אני תורן, אני צריך את כל היתנים בראש. יפה. אני לא מבין דבר אחד. מה אתה? מתן, אני צריך שתעשה לי סדר. אני אעשה לך סדר. איך אדם שנקרא נוכל הטינדר, עשו עליו סרט בנטפליקס, בנטפליקס, של נוכל הטינדר, מסתובב חופשי, ומתנהג כמו שהוא מתנהג. יכול להיות שמשקרים לנו, יכול להיות שהוא לא באמת נוכל? זהו, הטענה שלי... אתה מבין מה אני אומר? אני מבין בדיוק מה אתה אומר. כאילו, יכול להיות שהוא צודק? יכול להיות שסיימון צדק? לא יודע, אני... הטענה שלו... הוא אשם, אבל מה זה הוא אשם? בן אדם מסתובב חופשי, נוסע לך, לובש בגדים מזעזעים עם מלא מיתוג באופן מוגזם. אני חושב שזה יותר תעודת עניות של מערכת המשפט, מאשר משהו שמעיד עליו, על האופי שלו, כי... הוא צוחק עלינו. בסדר, אחי. צוחק עלינו, גם רוצה להיות פוליטיקאי, רוצה להיות ראש ממשלת ישראל, הוא בן אדם קצת לא מחובר למציאות, וזה בסדר, אחי, תחיה את החלומות שלך, הכל טוב, רק אל תפסיק לפגוע באנשים אחרים בדרך. שמע, אי אפשר להתכחש לעובדה שהוא נעצר בספרד, ונעצר במקומות אלונה, אבל זה, אתה יודע, על דברים לא קשרים. עכשיו, אני לא יודע, אתה יודע, העבירות על הדברים האלה, כי משהו עושה את זה חכם. העבירות, אתה יודע, הוא מבקש כסף אנשים, אנשים מבינים לו. עכשיו, אתה יכול להגיד, זה תרמית, אבל בסופו של דבר... אתם מביאים לו. כן, אני אגיד לך, רז, אני בבעיה, תביא לי 30,000 שקל, ואז אני בורח לחול, אתה לא יכול להגיד, שמה, הוא עבד עליי. חבר שלך, הביא לך כסף, אחי, לך תסגור את זה איתו, אתה מבין? אז כל הדברים האלה, כאילו זה רוקד שם על האתיקה, קודם כל זה מסריח לעשות את זה, בואו נצא מכל התחלה, שזה בושה וחרפה, והוא ניצל נשים, אתה יודע, גרם להם לחשוב שזה מיליונר, ואז הוא צריך את עזרתם ומהיחידות שיכולות לעזור לו, ומשך מהם כספים. שוב, הם היו במערכת יחסים, עם גרשיים, אני אומר, אז אין כל כך מה לעשות עם זה. אם הוא לא גונב מ, אתה יודע, מאיזה חברה או משהו, אתה יודע, הוא היה, כשהוא היה בן 16, הבן אדם זייף צ'ק, אחי.
קיבל צ'ק של 2,000 שקל, הוסיף איזה שני אפסים, דפוק בשכל, כאילו, אז זה הוא נעצר גם. זה לא שמדובר בתלית שכולת חלת שעושים לו עוול, כן? בואו נתאפס רגע. אגב, עוד מעט, הוא יוכל לשנות שוב את השם משפחה, אז שאלו אותו, לאיזה שם אתה רוצה להחליף, אולי לתשובה, אולי... למה הוא ממשיך להסתובב עם לוייב, הוא לא לוייב? מה זה דבר? למה אנחנו קוראים לו בכלל? אחי, אני לא מבין את זה. לא יודע. טוב. שלא בהצלחה ושאלה בהצלחה, ואני באמת, זה מסוג האנשים שכאילו אין לי שום דבר נגדו באופן האישי, חוץ מזה שהוא חנה ורמאי. נכון, לאט לאט צצו אנשים מאוד מאוד מוזרים בעולם. כל הזמן צצים אנשים מוזרים, אבל אני רק רציתי להשלים את המשפט, אני אומר שאני לא יודע מי הוא ומה הוא, פשוט שלא יהיה לי בפריים. כן, זה מה שאני בדיוק מדבר. די, אחי, די, חלאס, מספיק, כמה אפשר, אחי, להתייחס על הפרצינות, אני נוכל לטינדר, הודיעה, מה זה? התואר שלך זה נוכל לי, אני, תפסיקו לצטט אותו במקומות, כאילו. נכון. מה זה הדבר הזה? שקרן הוואטסאפ, מתוודא, מה זה? מה זה הדברים האלה, אחי, אני לא מצליח להבין למה אנחנו מתייחסים לזה, כאילו זה חדשות, יעני. מה אתה דפוק? מה זה? אני אעזוב, אין לי כוח, חלאס. נכון, זה באמת נוכל. עשו עליו את זה בנטפליקס, הוא התלהב, הוא חשב שהוא זה, תודה. הוא שחקן, הוא אומר. אתה חושב שהוא מציג את עצמו כנוכל לטינדר? איי, נעים מאוד, נוכל לטינדר? הוא לא צריך להציג אף אחד, רואים את הפרצוף הנוכלי שלו, אחי, ולא יודע, עזוב, אני לא מצליח להבין מה קורה שם, אחי, באמת. אורי נגר מנשק את הבת שלו על השפתיים. אני רוצה לדבר על הסוגיה הזאת, כי זו סוגיה שצצה כמה פעמים, גם אלין כהן עם אבא שלה, וגם בכלל, בעדות מסוימות זה נהוג, משפחות מסוימות זה נהוג, ובגילאים מסוימים זה נהוג, וכאילו, זה צורם לחלק מהאנשים. כי זה מוזר. זה מוזר. זה מוזר. כן? לך זה מוזר? זה מוזר לי, ואני מרוקאי, במשפחה מרוקאית, אולי בגלל שאבא שלי... אגב, זה לא קשור לעדה, זה קשור לתא המשפחתי, יש כאלה שהם יותר מאמינים בחיבוקים, נשיקים, וכל הדברים האלה. אולי בגלל שאבא שלי הוא שונא בני אדם ומגע ומרחב אישי, אז אתה יודע, אז אולי בגלל זה... יואו, אם אני רואה את אבא שלך מנשק אותך, הפה אני מתעלף. נראה לך סתום, אבא שלי. אחי, אבא שלי, רק בשנתיים האחרונות הביא לי חיבוקים, הגענו, אבל מה אתה מדבר, אחי? לא, זה פשוט weird. אני לא יודע אם אתם מכירים, היה פעם דף בפייסבוק. דף שקראו לו מזרחים מנשקים את הילדים שלהם זה ככה קראו לו דף? באמת? וזהו, וזה נזכר, כי זה היה ממש מוזר, אתה יודע, אבל זה כאילו, זה היה הקונספט של הדף, מזרחים, אתה יודע, וזה פורסמים להשקים את הילדים שלהם בפה עכשיו, זה קומי, כי זה כזה דפוק, נבין עכשיו, תחשוב, הבת שלו היא פצפונת, זה הכל בסדר, אבל כאילו... מאיזה גיל לדעתך, כי זה גם סוגיה, מאיזה גיל לדעתך, כבר אי אפשר לנשק בפה. אני בעד, בעד, לא לנשק אף אחד בפה שהוא לא בת או בן הזוג שלכם. אוקיי. זה מה שאני בעד. לא תנדע כללית. רגע, שנייה, לא, אני אנגיש את שחר כי לא שומעים אותו. שחר כן, אומר כן. שזה חשוב להתפתחות הילד, שאמא תנשק את הבן שלה. אני שואל אותך עכשיו, שחר, האם בפה? אתה מבין? זאת השאלה. כמובן שאימהות ואבות צריכים להראות חיבה לתינוק שלהם, על מנת שזה תורם להתפתחות שלו, בוודאי, זה לא מה שאנחנו אומרים. אנחנו אומרים שזה פשוט יוצא משליטה, אחי. גמרי. אתה מנשק את הידה שלך בפה, מה אתה מעלה את זה לרשת? אתה מבין? יש אנשים שמנשקים את הכלבים שלהם בפה, אתה, בסדר, למה אתם מעלים את זה לרשת? אני לא מבין למה אני צריך לראות את זה. אתה מבין? זה כאילו, אני אומר את זה, זה מה שמפריע לי. תעשו מה שאתם רוצים. זה הילדה שלך, אחי, אני אחרון, אין לי ילדה, אני לא יודע לחנך ילדים, אני אחרון שיגיד להורים איך להתנהג עם הילדים שלהם, אין לי ילדים, אני לא יודע, אבל תחסכו מאיתנו. עזוב שאלין כהן ואבא שלה, זה כבר ווירד. זה כבר, אתה יודע. אבל שוב, מאיפה זה מתחיל? מקדנות. מיינקות, אחי, וזה פחות מתאים. אני אומר לך את האמת, בעיניי, לי, שוב, אני לא עכשיו אומר, בגלל שזה מפריע לי, תשנו את עצמכם. אני פשוט אומר שזה מוזר לי, אני מעדיף לו לראות את זה, כאילו, באופן כללי, אני קשה לראות זוגות מתשקים בפה, אז כאילו, אתה יודע, בואו, אתה מבין מה אני אומר? אל תחפו לנו את זה לפרצוף. זה כל מה שאני מבקש. טוב, מקבל. סבבה. אני גם בדעתך. כאילו, שכל אחד יעשה מה שבא לו. לפעמים זה מקובל, לפעמים זה לא מקובל, לפעמים זה מוזר, לפעמים זה לא מוזר. מי אנחנו שנקרא? מוזר מאוד, מוזר מאוד. בבקשה לא לעלות את זה לרשת, זה כל מה שאני מבקש, זהו. שים לב, הרב חנוך. כן. לא היה צריך אותך הפעם. וואי וואי וואי. לא יכול לפעול על דעת עצמו. הרב חנוך אף פעם לא היה צריך אותך. לא. אנחנו צריכים אותו. שתכווין אותו. אחי, הוא יודע מה הולך. הוא יודע מה הולך. הכל בסדר. איראן תקפו גם אותו. זה לא שהוא גר, אתה יודע, בזה. כל טוב. שימו לב, דיווחים, לא דיווחים, שנייה, לפני הדיווחים באיראן, מכת דם על איראן, שיטפונות באיראן, הרוגים משיטפונות באיראן, ואפילו בלי לתאם עם הרב חנוך, יש לציין, נער שנראה מתן ממש כמו נער... של דם ברחובות איראן. יו, עכשיו ראיתי את הסדרה. נער... נילוס. היו. נו, הנילוס. היו, כן. שבסדרה,
סדרה. כן. סיפור. בדוקו נשטף, על חייו של משה רבנו. נשטף בדם. כן. ממש ראית את התמונות האלה. וזה לפני פסח גם. זה לפני פסח. הכי סימבולי בעולם. הכי סימבולי שיש. מדהים, אני חושב שפסח זה... מה זה אני חושב? פסח זה חג ש... אני חושב. אני חושב הנה שפסח... הנה דעתי על פסח. שומע? פסח, למי שיודע או לא, זה חג של יציאה מעבדות לחירות, וזה חג שמסמל, הוא חג ש... מאוד מסמל את היווצרותו בעצם של העם היהודי, מהרגע שהוא עזב את מצרים. אז שוב, אתם יכולים להסתכל על זה בכל מיני סימבוליות כזאת, ואחרי שחרור החטופים, ויציאה ממצרים, ויציאה מעבדות לחירות, ושהאויבים שלנו טבעו בים האדום, ובים סוף, ואת יודע, הסיפור, מה שהכי תמיד תופס אותי בסיפור הזה, זה שהם עברו, אתה יודע, בני ישראל הגיעו לים סוף, הים נפתח, נכנס נחשון, נחשון בין המנדב, למי שלא יודע, יש מושג בעברית שנקרא קפיצה נחשונית, אוקיי? אוקיי. עכשיו, למי שלא יודע למה זה, למה זה? זה כי נחשון בין המנדב קפץ ראשון למים. משה רבנו אמר שהמים ייפתחו, הנער, אתה יודע, הים ייפתח לשניים, וכולם אמרו לו, אוקיי. בוודאי, אתה יודע, ים נפתח לשניים, מי לא ראה את זה, כן? אז אף אחד לא האמין לו, וכולם, אף אחד לא רצה לעשות את הצד הראשון, ונחשון פשוט קפץ. הוא אמר, משה רבנו אומר, בום, דפק דוח, והמים נפתחו, ובני ישראל עברו, וכמובן הגיעו כל חילות מצרים אחריהם, עם רמסס, הבן של פרו, הבן של פרו, שהיה שר הצבא. מצטער אם אני לא כזה מדייק בזה, יש לי סדרה בנטפליקס, הם מדייקים. מוזס. זהו, ואז מספרים ש... אתה יודע, לפי התנך אומרים שבני ישראל עברו, ואז הים כמובן נסגר על חילות פרו, אבל לא הרג את בן פרו. בן פרו נשאר חי, ושואלים המפרשים, למה? אם כבר סגרת על כולם, מה זה ה... זה... או לא, כדי שיראה את הצבא שלו טובה. שיעמוד על קצה החוף, ויראה מה קורה כשמתעסקים עם העם היהודי. אוקיי, שידע שיספר, כי אם אתה יודע, אם אתה לא, אם לא נשאר מי שיספר, אז מאמינים רק לצד המנצח, אבל לא, השאיר אותו, הקדוש ברוך הוא השאיר אותו שם, שיצפה בצבא שלו, טובה, ואני אומר שזה כל כך סימבולי על הדבר הזה, כי איראן, בסופו של דבר, הרי, אני מקווה שכולנו יודעים, הסכסוך שלנו הוא לא עם האיראנים, הוא לא עם העם האיראני. הסכסוך שלנו עם משמרות המהפכה המוסלמית, the Islamic regime of Iran, מה שנקרא, הם הרסו את המדינה שלהם. הם הפכו אותה לדיקטטורה העם מוסלמית. העם האיראני מאוד אוהב אותנו. העם האיראני מאוד אוהב אותנו, ואנחנו מאוד אוהבים את העם האיראני. הוא סובל מהם פי אלף יותר מאיתנו. בחורות שמסתובבות בלי חיג'אב, מלכות או, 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 או כלא או מוות. כן. אוקיי? אז העם האיראני הוא הסובל העיקרי מהדבר הזה, והסכסוך שלנו אף פעם לא היה ואף פעם לא יהיה עם האיראנים, עם העם האיראני, אלא עם המשטר שלהם, שמה שיקרה לו בסוף זה שהוא יראה את כל הצבא שלו, תובע לו מול העיניים, ובעזרת השם, בזכות פסח, אנחנו נראה ניסים ונפלאות, הנה התחזית שלי, ניסים ונפלאות לכבוד פסח, חבר'ה, אני אומר לכם, באמת, פסח זה... שיבו בוא נסיים את הסאגה הזאת כבר, הגיע הזמן, חלס. אני קורא לרב חנוך, זה אבנג'רס של דתיים. אני קורא... אני רוצה לסמן את כל הצדיקים, אחי. כל... קפטן קריית ארבע. צועקים שמה ישראל, וזה אבנג'רס אסמבל של ה... חזק. בעזרת השם. טוב, אנחנו מדברים על זה כמובן, לא הזכרנו את זה, אבל המתקפה האיראנית, כן. שבת, מוצא שבת. מוצא שבת. מוצא שבת. יש לציין שאגב, מי שלא הבין, אנחנו ידענו לפני, כאילו הודיעו לנו אחרי, זה מצחיק. כן. עשיתי חשבון. 9 שעות אמרו לכתבם, זה אומר שבערך בשעה 6-7 בערב כבר ידעו. התחילו להתיד, תראה איזה ממשלה מתחשבת. לא אמרו לנו בבום, יש כתבים בדרך. לאט לאט. פתאום אין לימודים. כן. פתאום אין מוסדות, פתאום אין התקהלות, עכשיו הכתבים כבר בדרך, כן? כן. אבל עשו לנו את זה לאט לאט. הייתה לי הופעה בחדרה. הייתה רק כמה שנקרא. הייתה לי במוצאי שבת הופעה בחדרה, ופתאום בא אליי מנהל הצגה ואומר לי, שומע במקרה ויש הפצצות, אז אני פה, אני אומר לו, מה? למה? אתה יודע, אני איתך במספיק הופעות, בחיים לא תדרכת אותי מה קורה במידה. נראה, לא, אמרו שאיראן מפציצה אותנו, אמרתי לו, אוקיי.
מה זאת אומרת? כאילו, מה, אתה צריך להודיע לי שמפציצים אותנו? נראה לי זה דברים ששמים לב אליהם. אומר, לא, לא, הטילים יצאו, הם בדרך. הזמן הוא וולט של קדבמי, מה זה, הם בדרך, אחי, על מה אתה מדבר? אומר לי, כן, לוקח להם איזה 9 שעות להגיע, אמרתי לו, אוקיי, עוד 9 שעות אני אהיה בבית מזמן, כאילו, אני לא, חשוב שתדע שאולי אם יהיה הפתעות, אם יהיה זה, גם יתקנו גם את הקהל, שיש להם נתיבי יציאה, ומה שצריך, גם אחרי ההופעה, וזה שוב אני רוצה לבקש סליחה מהקהל שהגיע להופעה בחדרה, בדרך כלל אני מסיים את ההופעה, אני יושב קצת בחדר אומנים, מתאושש על עצמי, ואז יוצא החוצה להצטלם עם כולם. פשוט, אני נכנסתי לחדר אומנים, וכולם, הווי ביה, חבר'ה, לכו הביתה. לכו הביתה, תיוב ליד אזורים מוגנים, חבל לסכן פה, אנשים עומדים בחוץ. שוב, אני יודע שחדרה זה לא דרגת סיכון A, כן? כן. אבל עדיין, אתה יודע, אז יצאתי החוצה ואמרתי להם, לכל האנשים שעובדו בחוץ, ואתה, חבר'ה, לכו הביתה, תיוב באזורים מוגנים, אני מצטער שככה זה יוצא. אתה יודע, אז מי שיתבאס עליי או לא, תדעו שזה היה, אתה יודע, לביטחונכם האישי. אנחנו גם לא ידענו מה הולך להיות, אנחנו מסכים על זה אחורה עם איזה בדיחה. אבל בדיחה... לא, בדיחה, צריך להגיד, שוב, כל הכבוד לחיל האוויר, נכון. כל הכבוד לכל המערכות ההגנה, חץ 3, פטריות, חץ 2, קלה דוד. יהודה א' 2, גם. מטורף מה שקרה שם. תודה רבה לכל המדינות ש... חיל האוויר שלנו. שעזרו גם לירדן, לבריטניה, לצרפת, לארצות הברית כמובן. איזה בדס מלך ירדן, אה? אני אוהב אותו. אתה יודע שהם נהרגו שם 3 אנשים מנפילים. בירדן? בירדן. מרסיסים כאילו? כן. זה לא רסיסים, אחי, זה... בסדר, זה נחשב רסיס, אבל מה אתה עושה, אחי? מטורף. אז כן, לדייק. אבדאללה השני, אבדאללה דה סקן. אני התחלתי לעשות חישובים, אמרתי, אוקיי, 9 שעות יש לקדבם, 2 לטיל שיעוט, 15 דקות לטילים בליסטיים. אגב, הטילים בליסטיים זה מה שראיתם שהם מתרסקים, כי הטילי שיעוט והכתב"מים לא חדרו, 99%. כולל אגב, הטילים בליסטיים, מי שלא יודע, הם יוצאים מהאטמוספירה, ומיירטים אותם מחוץ. והם חוזרים למעלה, כן. כן, ומיירטים אותם מחוץ לאטמוספירה, שזה מטורף. הם יכולים לעשות ראש נפץ גרעיני, אבל הם לא נסו מן הסתם, אבל עד 750 קילו נפץ, תבין, לעומת כתב"ם 20 קילוגרם של נפץ. אם הם היו נוסעים ראש נפץ גרעיני, בוא נגיד שאיראן הייתה חוזרת לתקופת האבן, בוא נגיד בעדינות, כי זה כבר משהו שאי אפשר, אתה יודע, אי אפשר להחליק עליו. אבל מה אתה אומר על התגובה הישראלית שעדיין לא הגיעה? אני חושב שבאופן כללי, כל השאלות ששואלים אותי עכשיו, אם הייתם שואלים אותי בשישי לאוקטובר, היו לי תשובות. היום אין לך תשובות. אני כבר לא יודע איך ישראל תגיב, אם היא תגיב בכלל יש לך 133 חטופים בתוך עזה, מתלבטים אם להיכנס לרפיח, לא להיכנס לרפיח, אני כבר לא יודע. ראש הממשלה אמר יש תאריך. ראש הממשלה יכול להגיד הרבה דברים, אחי, כמו הרבה ראשי ממשלות בהרבה מקומות אחרים. אני לא מאמין לפוליטיקאים, לא אכפת לי שזה ביבי או מי שזה, לא מעניין אותי באופן אישי. פוליטיקאים לא מאמין להם, אחי. עד שאני לא רואה פעולות בשטח, הם יכולים לדבר. לדבר, תגובה תגיע, בדם ילד בזה, בחרונה פה. בסדר, נו, ויש לך 133 איש שנמצאים בשבי כבר מעל 190 יום. נו, אז מה, אז כל האיומים וכל העמיית וכל העני אבואלי, בוא תעשה. מה, אתה יכול לדבר עד מחר, למה אתה לא עושה כלום? עכשיו, אולי הוא עושה ואנחנו לא רואים כי זה לא נראה וכל מיני כאלה. אני... לא יודע איך הממשלה תגיב, אני כבר לא יודע כלום, אני כבר לא... פעם הייתי אומר לך, אם הם עושים לנו ככה, יעשו לנו ככה. לא יודע, אחי, אני כבר לא יודע. הביזיון והבושה, ומה נעשה, אחי? מה נעשה? לא יודע מה להגיד לך. לא יודע מה נעשה, ואם נעשה בכלל משהו. אני רק רוצה שהחטופים יחזרו, זה מה שאני רוצה, אני לא יודע. אז נאחל, שנייה, לפני שאני מסיים את הסאגה הזאת, דיווח, שים לב אז לדיווח הבא, בעקבות התגובה. דיווח באיראן בערוץ הרשמי. ארצות הברית ביקשה מאיראן לאפשר לישראל להתקיף באופן סמלי. בוא נגיד שהם פשוט משחקים לנו במוח. מה זה? וזה... מה זה? סטנגה? וזה לא אמיתי. מה זה אחר הזה? להתקיף באופן סמלי. מה זה? מה אנחנו? אתה יודע, זה כמו שילדים, אתה יודע, אתה ערבת עם אח שלך, ואז אמא שלך אומרת, אני לא רוצה לך סטירה. מה זה? זה קרה לך מודע? בטח. מלא פעמים, אחי. תן לו, עושים לך סטירה. אין לו, שיתך סטירה בירגע. אחי, אתה עומד שם כמו איזה סטום. באמת? קבל כף. זה איזה זה. פייטים, עכשיו כולם רגועים. בסדר, אתה חזרת לו, אתה רגוע. צבא שאלי פרץ אמר לך. נשבע שכן. חכות לכף. נשבע שכן. אין, קודם כל כף. דוד היה לו איזה עניין, דוד שהוא היה קטן, הוא אחי היה מקבל תקפי עצבים מהעניים, ממש אחרי, אתה יודע, נרגע ומתמתן, ממש כאילו, וזה. התמתן מלשון מתן, הוא נהיה ברמה גבוהה יותר טיפה. אבל כשהוא היה ילד קטן, הוא היה משתגע, אחי.
הוא עשה לי ככה, אני צריך לתפוס אותו, יעני, וזה כזה, אני אומר, תתן לו, תלך הסתירה, אתה יודע, אבא שלי פשוט, הנה, זה, תחזיר לו, אתה רגוע עכשיו, חזרת לו. תן, כל הכבוד, אפילו לא הסתכלת על העניין, זה הדבר הראשון של המאזינים. סיפור הבא. סיפור הבא, אבל לפני סיפור הבא, אני רק רוצה להגיד מזל טוב, לאח שלי דוד היקר. נכון. שהיום, 18 לרביעי, זו הברית של הבן שלו, וגם יש לי בית החייל, לזה יופי שהכל נפל לו את התאריך, כל הכבוד. נולד שבוע שעבר. הגיוני. כבר שרד תקיפה איראנית. תינוק, חביבי, אתה יודע. כל מסתכלים עליו, זה הכי צריך בעולם, אתה יודע, הוא ישן בזה שלו, בהריסה שלו, וכל המבוגרים. הוא לא יודע כלום. זה הכי מבוגרים מרוקאים. תראה אותו ישן. כאילו אין איראן, כאילו אין עזה, יאללה, תאמין לי, אלה החיים. תאמין לי, אני אורך תינוק, חלום שלי להיות תינוק. חלום שלי להיות תינוק. ישן, תראה איך הוא ישן, תראה איך הוא, כזה כיף לו, אה? הוא לא יודע כלום מה קורה. אבל נכון, יש בזה משהו, תשמע, אני אגיד לך את האמת. מזל טוב, דוד. מזל טוב, חיים שלנו וליאורי, היקרה והמתוקה, אשתו של דוד, שזה הילד הראשון וזה הנכד הראשון. לצד של, אתה יודע, משפחת פרץ, של משפחת בוחבוט. כן. זה הנכד שלישי למשפחת לא, פרץ. לא, אבל עם פרץ, אמרת אתה. זה הנכד הראשון שהוא פרץ. נכון. כן, זה הנכד הראשון למשפחת בוחבוט. בוחבוט. ואתה יודע, אנחנו היינו, באנו אליהם, התפזמנו עליהם, אתה הנכד ראשון, אה? איזו התרגשות. מי ישמע, יש לנו 40. הנכד הראשון, אה? אתה יודע, אני קורא לאבא שלי אור סבאלי. אה, סבאלי. הוא כולו מתרגש שם, אתה יודע. תודה רבה, תודה רבה. כן, כן, בהחלט. זה הישג הכי גדול לאבא מרוקאי להיות סבא, אחי. זה הישג. אתה יודע, כי הם, מה הקטע? הוא אבא, הוא עשה את שלו. עשה את שלו. ואז הם כאילו מעבירים לך, כאילו הם לא סומכים עלינו בכלום. אתה יודע, יש וייב שכאילו, לא, אתה, אני לא יודע מה יהיה איתך, אתה בוא, כולה ביקשתי נכדים, כאילו זה בקשה קטנה, אתה יודע, מה ביקשתי? שתמצא אישה, תחתן איתה, תקים בית, תכנס לחובות, תביא ילדים, מה הבעיה, זה קשה מדי לעשות? כן, מה אתה? אבל בסדר, וכמו שהובטח, מה שהובטח? מה הובטח? סיפור חתונה, על שחף וטליה. כן, כמובן. על החתונה שלהם. אתה רוצה נעבור קודם לנושא מאזינים, או שזה היה בנושא מאזינים? לא, מה ש... אני היום, מתן, כמו ששמת לב, אני קצת עייף. אתה נראה לי קצת... אני קצת עייף. אוקיי. אבל אני כאן, ממלא את המחויבות האישית שלי. אוקיי. לקהל שלנו. מתי תפתחו קבוצה בוואטסאפ שנוכל לדבר איתכם? אגב, הקבוצה, אחד מהדברים שהתבאסתי באמת בקבוצה בצ'אנל באינסטגרם, זה שהם לא יכולים להגיב. לא שהיינו קוראים הכל, כי נראה לי היה שם מתקפת. לא, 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 אי אפשר. מה שיפה בצ'אנל הזה, שהסיבה שהוא עובד, זה כי מגיבים באימוג'ים, אנחנו, אתה יודע, אנחנו עושים את זה כיפי, קליל, אתה יודע, זה גם לא חופר להם, שזה מה שהכי חשוב, אני לא... אני משתדל לא לחפור, רק שממש חשוב. אני יכול להגיד לכם שהיו כמה מועמדים לשליחה שם, שאמרתי, לא רוצה לחפור לאנשים. יפה, אני אוהב, יפה. החתונה של שחף וטליה. תן לי סיפור, שחף וטליה. יום שלישי, שחף וטליה, אהובים והמקסימים, התחתנו, חתונה מהממת, בלאגו בראשון לציון, היה באמת כיף, היה מדהים. פנסי ברמות, שוב, כי הם, אתה יודע, הם לא יכולים לעשות פחות. אתה מבין, אי אפשר, אתה יודע, תוך כדי החתונה חשבתי על זה, ואמרתי, כאילו, איזה הגזמות, אבל אמרתי, טוב, אתה יודע, זה כאילו, הם לא יכולים עכשיו, מה, איפה הם התחתנו, אתה יודע. באולם אירועים פתח תקווה, אתה יודע, הכל טוב, יעניין מה לעשות, זה חלק מעניין. ופגשתי שם הרבה פרצופים מוכרים, ואתה יודע, כמובן, גל זהבי, גל זהבי, גל זהבי, היה פרטנר שלי לחתונה, ואירן הסוכן שלי, ויעל, אבל תפסה אותי לשיחה מאיה קיי. חמודה. כן, תפסה אותי לשיחה. ומה, אני חייב לדבר איתך, וזה אמרתי לה בכיף, כפה, אני שיקור, בואי. זה הזמן. בוא נדבר, זה הזמן, אני בסטלה רצחנית, זה הזמן לשיחות נפש. והיא אמרה לי ש... ניסה את זה בקצרה, היא אמרה לי שדיברנו עליה באחד הפרקים. ואמרו לה שדיברו עליה בפודקאסט, והיא אמרה, מה עכשיו? ותמיד הרמנו למייקי. אז זהו, היא לא ידעה את זה. כי אמרו לה, דיברו עלייך בפודקאסט, נכנסים לפינות. אז היא בראש שלה, בגלל שהיא באמת, מאיה, אוכלת כל כך הרבה הייט ברשת, שהוא לא מוצדק. ואז היא כבר הניחה, אתה יודע, שכאילו, עכשיו דיברו עליי גם שם, בטח פתחו עליי גם שם, ושלחו לה את הקטע, וזה הקטע שאמרנו שאנחנו באמת לא מבינים למה כל כך יוצאים עליה כל הזמן, זה שהייתה בהישרדות לדעתי. נכון. כאילו, מה יש לכם מילדה הזאת? היא חמודה, והיא מקסימה, וראינו הישרדות גם שנינו. רק בחיים לזה, כן, אני... כאילו, אתה יודע, ויצאו עליה שהיא סתם סתומה, וסתם ילדה יפה בלי מוח, ואתה יודע איך נשים. כן. אז היא אומרת לי, וזה הרוב נשים, ואני שמעתי את זה, וכאילו זה כל כך ריגש אותי, ומאז אני שומעת אתכם, ואני מתה לכם, ואני רוצה לבוא לפודקאסט להתארח. מוזמנת. החיים שלי בעבר. מוזמנת. היא עכשיו כמובן ברוקדים כוכבים. נכון. אז היא כימי חמישי בחזרות, מ-7 בבוקר עד 8 בערב, אבל אמרתי לה, נשמה שלי, זה יום חמישי, מתי שאת יכולה, בבקשה, אנחנו נשמח. אז הייתה שיחה טובה, מתי? הייתה שיחה מדהימה. סבבה. אמרתי לה, אנחנו מאוד אוהבים אותך, את מוזמנת בחום מתי שבא לך, כאילו, והיא אמרה, אני ציפיתי שכאילו, בטח נכנס
נכנסתם בעולם. לא, אנחנו לא נכנסים באנשים חברים. אבל לא, חברים. אנחנו לא, אנחנו, באמת, כאילו, גם, אתה יודע, אני לא מכיר, לא הכרתי אותה באופן אישי, עד יום שלישי. לא, אני פשוט מסתכל, בתור מסתכל מהצד, ואני אומר, למה אתם, מה אתם רוצים ממנה? כן. תפסיקו, כאילו, מה יש לכם? אה, והצטלמתי עם, וואי, זה מצחיק זה. הצטלמתי, זה הכי מצחיק. כי אני יושב בחתונה, אז אבא, אתה יודע, אני לא מסלם, באתי ליהנות. ותמר שולחת לי הודעות, אבל אגרסיביות. מתן. מה קרה? אמרת לי, עיניו בובליל בחתונה. עיניו בובליל. עכשיו, תמר, היא המעריצה מספר אחת של עיניו בובליל. מספר אחת. הרבה, אגב. תקשיב. המון נשים מאוד מאוד מעריכות ומאוהבות. מטורפות עליה, בקטע של קאט, אוקיי? כן. עכשיו היא שולחת לי ואני אומר לה, כן, אני יודע, יושבת מאחוריי. אמרת לי, די, שקרן. עכשיו, צילמתי עשתי וידאו של עצמי ואליו בוביל מאחוריי. אז אמרת לי, אומייגאד, אני לא יכולה, אני אראה את ההתכתבות לצורח. היא אכלה שם מלטדאון, כאילו, הבחורה התפוררה, אני בוואטסאפ, התפוררה. אז אמרתי, אני חייב, תפסתי עיניו בוביל, אחי. אתה יודע, אבל אני לא מהמציקים. היא בדיוק כזה קמה לרקוד, אמרתי לה, עיניו, כפרה עלייך, סליחה, אני לא רוצה להפריע לך, אבל אחותי גמורה עלייך, גמורה בקטע לא בריא, אני יכול לעשות לה תמונה, ואז עכשיו אני בא להיכנס לוואטסאפ עם תמרי, כדי לשלוח לה את התמונה בוואטסאפ, אתה יודע, אז היא רואה את ההתכתבות. היא הסתכלת, וואו. אוקיי, בטח יש לך תמונה, אמרתי, תקשיבי, אני לא מסתלבט, תראי את ההתכתבות, כאילו, זה לא, אתה יודע, זה לא שאח שלי מת עליך, אחי, רואה שם, אני לא מאמינה, מה לא זה, באיזה קטע, למה לא לקחת אותי איתך, כאלה, הכי אגרסיבי שיכול להיות. אז שלחתי לה סלפי שלי ושל עיניו בובליל, ואז היא קרסה פשוט, היא פשוט קרסה. שער החתונה שלי היה להרגיע את אמרת, תרגי, וכי, נכון, היא מותק, נכון, היא קסם, אמרתי לה, בטח, היא הכי מגניבה בו, אני לא מאמינה, אתה יודע, תמר, אחותי, הכי קרסה שם בעולם, אז הכי יצחיק בעולם, אבל היה חתונה כיפית, אנשים טובים, אנשים כיפים, היו אנשים שלא הבנתי מה עשו שם. אני מכיר את שחף באופן אישי, שחף מקסים, הייתי פה בפודקאסט גם, אני מכיר את אחותו מאשדוד, אתה יודע, הייתי ברמן בשלומפר וזה, והכרנו ככה, אז אתה יודע, כאילו אני מכיר את הבן אדם, אני מכיר את תליה, חברה מאוד טובה שלי, נתנה לי ברכת קלה שמה, תפסה אותי בסוף האירוע, אמרה לי, אתה ככה שמה לי ידיים על הראש, אחי, כמו הרב חנוך, אחי, שמה לי ידיים על הראש, אחי, אמרה לי, זאת ברכה של קלה, ואני אברך אותך, טה, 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 אני חושב שבעקבות הברכה של תליה, כן. תחושה שבקרוב תהיה בזוגיות. אתה חושב? אני מרגיש. יאללה, הלוואי אמן, אני מה אני אגיד לך? כזה. אתה יודע מה אני רוצה? אומרים על תליה שיש לה, גם דווקא, היא נתנה לי ברכה מהלב, אני אומר לך, אני ירדו לי דמעות, אחי, היא נתנה לי ברכה, מכל הלב הנשמה, ברכת קלה, אז אני מסודר, הכל בסדר, חבר, אני לא יודע, קיבלתי ברכת תליה, חזו שפעית, אני משאיר את זה, קיבלתי ברכת תליה, מתליה עובדיה בחתונה שלה, אני רגוע, אני מסודר. אז נסכם, תמר התרגשה, יתר על המידה מעיניו בובליל. אני התרגשתי יתר על המידה. את זה, ולכל הסלב שאומרים לכם שאנחנו מדברים עליכם, סביר להניח שלא דיברנו לכם דברים רעים. כן, ואם כן מגיע לכם. ואם כן, כנראה שאתם יודעים שעשיתם משהו מעצבן. כן, כאילו, בדיוק. וזה גם לא דברים רעים, זה דברים שהם המחשבות והדעות שלנו מתוך הומור וסתירה. וזה הזמן להדגיש. כן, תדגיש. אנחנו גם לא שונאים אף אחד באופן אישי. לא, אגב, מי שאנחנו שונאים, מי שאנחנו, אנחנו לא מדברים, לא מדברים עליו. אנחנו לא מדברים. כי אנחנו לא בפודקאסט, זה לא בנו לחלך על אנשים. אנחנו מרים עם... ויש לנו. וואו, כמה יש לנו. אתם לא מבינים. אם היה פודקאסט של הסיגריה בחוץ, אז אנחנו היינו בכלא. תגמוריסט. אבל באמת, אנחנו באים להרים, ואם אין לנו משהו טוב להגיד, אנחנו משתדלים לא לדבר בכלל, אלא אם כן זה משהו חשוב, כאילו עכשיו שזה אישיו, אבל חשוב שתדעו את זה. בדיוק. כן. טוב, מתן. כן. יש לנו נושאים של מאזינים בכל יום ראשון, בעמוד האינסטגרם של עוד יותר. עולה טבע, טבע קטנה, שבה אתם יכולים לכתוב, לשאול, לדבר איתנו על מה שבא לכם. אנחנו חלק לוקחים את הנושאים לנושאים עצמם, וחלק אנחנו משאירים פה כנושאים קטנים, שזה בעצם הנושאים של מאזינים, עם זה אנחנו סוגרים כל פרק, ויש לנו פה המון המון נושאים, בוא נעשה את זה כזה זריז, כיפי. לפני שמתחילים בנושאים, חשוב לי לתקן משהו. אמרת לפני 20 פעם, אני מת להתחיל עם זה. סליחה. נזכרתי בזה עכשיו, צריך לתקן משהו קטן. כן. דיברנו אז על הר נבו. נכון, שלחו לי את זה. זה לא נכון, אנחנו צריכים לתקן, להגיד, אני בלבלתי בין הר, יש הר גריזים והר עיבל. שאלה הערים שכאילו התפרקו לשני הערים, היו הר אחד התפרקו לשני הערים, הר נבו זה... זה הר אחר. משה רבנו, זה לא קשור, סליחה, שוב, אני לא הייתי דתי הרבה זמן, אז אני מצטער אם אני לפעמים מתפדח לי הערים. העובדות הספציפיות, אז זה חשוב להבהיר, אוקיי, כן.
טוב, מתן, האם אתה מרגיש שיש תחרות בתחום שלך, כסטנדאפיסט? כמו בכל תחום יש תחרות מטורפת, אבל אני, בגלל שאני בא מבית, משפחה מרובת ילדים, בשנייה שנכנסתי לתחום, אמרתי, טוב, אתם חברים שלי, ונגמר, אנחנו חברים, אנחנו חבורה, לא היה בסטנדאפ, לפני שאני הגעתי, לא היה בסטנדאפ חבורות. לא יודע אם שמת לב, פתאום עכשיו צצות מלא חבורות, כן? אבל בסטנדאפ לא היו חבורות. כל אחד היה עושה את השיט שלו, לבד, ואם אתה מצליח, זה אומר שזה על חשבוני. אני אמרתי, חבר'ה, זה לא עובד ככה, אני לא יודע מה אתם רגילים. אני, יש לי חברים שלי, אני רוצה שכולנו נצליח ביחד ונרים כולנו ביחד, וברוך השם, אני מאוד שמח על הדבר הזה שאני לוקח עליו קרדיט מלא, ומי שיגיד אחרת, אני אכנס. אז אתה אומר, יש תחרות? לא אצלי. לא אצלי. האם תמשיכו? תחרות בריאה. כן. תחרות בריאה. זאת אומרת, אני רואה שטל עושה סולד אאוט, אני מרים לו, אני מעלה אותו לסטורי, כל הכבוד. הוא רואה שאני עושה בטח על זה. זה נותן לו דרייב להמשיך, אתה מבין? כן. מוטיבציה. מוטיבציה. תודה. מוטיבציה בריאה. תודה. האם תמשיכו באותו מקצוע בעתיד? לנצח. אני, כן, גם. אני אעשה מופע סטנדאפ ועמוד מזקנה. זה מה שיהיה. תדעו לך, אני מאחם. וזה משהו שאין, אין. נגמר. אני מצאתי את שלי, אני נגמר. אבל קודם כל, מתן, כף. קודם כל כף, בוודאי. וגם רז, יושב שם בקהל, בין 60, בין 85, וואה, זה חזק. כמה הופעות קניתי למניה כזה. אני בא אליו להופעות כבר 45 שנה. בוא נגיד 45 שנה, הופעה, יש לו מולדת כל שנה. יש לו שתי ולנטיינס. יפה. ארבע יום אהבה, שבע הופעות. והוא כבר מופיע הרוב באנגלית, אז עד שהוא מופיע בעברית, אני בא. בקרה, מתן. אוקיי. כאילו הפנגו שלי פשוט עובד על דעת עצמו, מצטער, אני לא יודע מה קורה. בסדר גמור. אתה עדיין חונה, ראית שזזתי? תרגע, כמו נטפליקס, אתה עדיין צופה, מה אכפת לך? סיר, אני שם אותך ברקע, מה אתה עכשיו נעלב? לא, תסתכל עליי, תרוץ, מה אתה מבלבל את השכל? איי, איי, איי. איפה אתם רואים את עצמכם בעוד שנה מהיום, מתן? מנורה! יפה, יפה. מבחינת הפודקאסט? מנו, סתם. מבחינת הפודקאסט, איפה אנחנו, אני רואה את זה מאוד שנה מהיום, לא חלק מרצועה, תוכנית. תוכנית, אהבתי מאוד רזי. הנה, תחזית של רזי. קיבלתם תחזית, קיבלתם תחזית שלי, קיבלתם תחזית של רזי. אתה רוצה שאני אראה לך משהו יפה? אני אראה לך את זה אחרי השידור. תראה לי אחרי השידור. אתה יודע מה, אני אראה את זה ואני אשלח את זה אפילו, בקבוצה של הצ'אנל. אוקיי. אני כל שנה עושה רשימה. וואלה. של דברים שאני הולך להשיג השנה. הרבה עושים את זה. אגב, להקרין דברים, סליחה. אני אקריא את זה כי זה היה מאוד מאוד מדויק, ברשותך. בוא נשמע. בוא תשמע. אתה רוצה שאולי אני אקרא? יש שם המון דברים שאני לא יכול שתקרא. אה, או, שיט, אוקיי, סליחה. לא כי אכפת לי, אתה תקרא הכל. להיפרד משי, אתה כל מיני דברים קשים כאלה. שים לב. מספר 6 ברשימה. נכנסים לפינות יצליח והפוך לסנסציה באופן ארצי, וקבל פינה בטלוויזיה. זה נכתב אולי שנה לפני, לא שנה, חצי שנה לפני הרצועה של חצות ועוד יותר. וואו. סלוט שלם קיבלת. איזה יופי, אחי, וואו, רזי, אתה עושה תחזיות בשושו, יעני. אני עושה תחזיות שקטות. אה, עושה תחזיות לעצמו. אני לא רוצה, למה? כי שאתה אומר תחזית לעצמך, אנשים לא שופטים אותך, התגשם, לא התגשם. וזה שבזה את הברכה. אז הנה, אני אומר פה, סתם, סתם. לא, אבל אם אני, שאלו איפה אנחנו רואים את עצמנו. שם אני רואה את עצמנו, לגבי הפודקאסט. מה? סליחה, מה? לגבי הפודקאסט? לגבי הפודקאסט, לגבי שאר הדברים, אני רואה את זבוב, העסק העיקרי שלי היום, משרד פרסום, ממשיך להתקדם, להתפתח, לעשות את הדברים בשקט, ושההצלחה תעשה רעש. טוב, מתן, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל אני כבר עובד על הרשימת דברים שלא ממש אכפת לנו אצל בחורות. מושלם. והם שאלו שאלה שגם תהיה שם, האם פוסלים בחורות על עישון, סלש קנאביס או סיגריות? אני לא. אני לא. אז זה ספציפית במקום מאוד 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 שונה ברשימה. למה? כי הפסילה היא לא אם היא מאשנת או לא מאשנת. האם מפריע לך אם אתה אדם מאשן או לא מאשן, הנזקים בעקבות האישון? אני מבין מה אתה אומר, וזה חכם לחשוב ככה, אני לא שופט אף אחד שפוסל על זה. אני ספציפית לא. טוב, אז אנחנו נגלה מה יש ברשימה, אני לא אגלה לכם הכל, נחכה לזה. מה עושים אם אתה בסביבה של הרבה חברים, אבל מה זה את? מה עושים עם את בסביבה של הרבה חברים, אבל לא מרגישה נאהבת? תחליפי את החברים. נכון, מחליפים את הסביבה. זה נשמע כאילו קל, זה לא. בתור בן אדם שהחליף את הסביבה שלו כמה וכמה פעמים במהלך חיי, כי לא הייתי מרוצה בסביבה שבה אני נמצא. כן, אני מאושר עכשיו. חברים, האנשים שמקיפים אותי, החברים שלי שמקיפים אותי, זה אנשים שבחרתי, ואנשים שאני אוהב אותם, ואנשים שטוב לי בחברתם, ואני מרגיש נאהב ומוצלח ומקבל המון פרגון, וזה לא היה לי לפני זה. אז אם את נמצאת בחבורה של חברים ואת מרגישה לא נאהבת, תחליף את החברים. אגב, אני לוקח את השאלה הזאת, אם יש לנו בני נוער שעוקבים אחרינו וצופים בנו, הרבה פעמים, אתה יודע, כשאתה ילד ונוער, עד איזה גיל מסוים אתה במסלולים.
יש לך את הבית ספר, יש לך את היסודי, יש לך את התיכון, יש מסגרות כאלה כמו צופים, נוער עובד ולומד וכל זה, ואז בעצם אתה נכנס לאיזשהו מסלול שמין כופה עליך חברים. נכון. הוא כאילו מחליט מי הסביבה, אם אתה באותו כיתה, אותו צוות, ואני אומר, חברים, תחפשו את החברים שלכם, אתה כאילו, הם מקיפים אתכם בהמון המון מקומות, אם זה חוגים, אם דברים משותפים, תחביבים משותפים וכו, זאת אומרת, אל תיתנו לסביבה להכתיב לכם מי הם החברים שלכם, כי בסוף אתם תמצאו את עצמכם, באמת, בסוג של משבר כזה שאומר, אני עם הרבה אנשים, ואני לא כיף לי, לא טוב לי, לא מרגישה שמחבקים אותי באמת או זה. אז אחד מהסיבות זה באמת שאתה נמצא במקום, ופשוט אומר, אוקיי, אני בסביבה הזאת, אז אני צריך להיות עם החברים האלה. נכון. זה לא בהכרח, זה מה שאנחנו רוצים להגיד. זה לא בהכרח, כן. זה לא בהכרח. אני אחזור מה ששחר אמר. שחר אמר שחשוב להדגיש שלא תחשבו שאתם צריכים להיות בסביבה שכולם סוגדים לכם. אוי ואבוי. זה נוראי. אנשים שנמצאים בסביבה שסוגדת להם, אין להם באמת חברים. הם נכנסים למין לופ של מגלומניה, שזה שיגעון גדלות מטורף, וזה אף פעם לא נגמר טוב. ההפך, תקיפו את עצמכם באנשים שאומרים לכם את האמת, גם אם היא לפעמים לא נעימה, אבל אומרים את זה מתוך אהבה. מתוך זה שהם דואגים לכם ואוהבים אתכם. זה החידוד שהיה חשוב להגיד. דברים להכין במאנץ' לילי. יש לך מתן? אני לאחרונה כבר... פסקת עם האמה. לאחרונה, בגלל ה-16-8, אני לאחרונה משתדל לסיים לאכול ב-9 בערב. אין לו מנץ' לילי. גם אם יש לי מנץ' לילי, אני משתדל שהוא יהיה כמה שפחות מתונף. זאת אומרת, אני חותך לי ירקות, אני עושה דברים כאלה. נראה לי מנצ'ים לילים זה אתר אז. אני פשוט, זה עושה לי לא טוב. אני קם בבוקר עם כאבי בטן, ואני בן 35, אני לא יכול לאכול דברים שאני פשוט הולך לישון. זה נגמר החגיגה הזאת. להיות בן 20, אתה יודע, לשתות את החיים, לאכול בורק הסבולאפיה ולקום בבוקר כמו חדש. זה לא קורה יותר. אני אוכל בורק הסבולאפיה שאני הולך לישון, אני הלך לי היום. אתה מבין? אז כאילו, אני מאוד, משתדל להיות מאוד מודע על, אתה יודע, למתי אני אוכל ומה אני אוכל. מנצ'ים לילים, וואו. דברים להכין שלי. אז קודם כל יש את הטוסט המפורסם, שהוא כבר נכון, שובר את השיאים, נכון. שזה הטוסט, נקניקייה מפורסמת, נכון, שובר את שיאים. עשיתי פה הרבה הסברים למאנצ'ים, זה פשוט לא הגדרתי לכם את זה כמאנצ'ים. אני אבל... חושב שצריך לעשות פינת המאנצ'ים של רז. אבל וואו, יש דברים כל כך טעים, אם לא עולה לי משהו עכשיו, אני רוצה... לא, לראות... לא, תיקח, שים את זה בראש. פינת המאנצ'ים הליליים של רז. אני אעשה לכם מתכונים, יופה. ואני אציג לכם אותם. אהבתי. תביאו את יונתן ברק. יונתן ברק, סטנדאפיסט. מצחיק. כן, הוא אחלה, הוא תותח, קריירה מדהימה, אני פשוט, אנחנו בפודקאסט. כן, אנחנו מביאים חברים. הוא פשוט לא חבר שלי, כמובן שאני יודע מי זה ומכיר אותו, לא באופן אישי, אבל שמתם לב, הסטנדאפיסטים שמגיעים לפה לפודקאסט זה חברים שלי. אני לא מחפש כאילו, אתה יודע, אין לי כל כך... אנחנו לא מחפשים אורחים. כן, אנחנו לא מחפשים אורחים. שיוצא, או שפוגשים מישהו, זה פשוט קורה. אז למה לא, כן. יחס, פנקייק, שוקולד, מייפל. כמה זמן לא אכלתי פנקק, אחי? האמת שאכלתי במקסיקו, אבל זה כעיתי הייתי בבית מלון. פנקק זה מנץ' לילי מעולה. אני לא אכין עכשיו פנקק. אחי, קליל. אוקיי. טוב, תמתכון. יחס פנקק שוקולד מייפל, אני של פעם, אני אוהב פנקק רק עם מייפל. הרבה אנשים מסתכלים עליי מוזר, כאילו זה, יש את האלה שסיים גלידה, וכאלה של שוקולד, ומה אתם עושים לכם? זה בחילה. פנקק אוכלים אותו נטו עם מייפל. זה מהות הפנקק. אתה רוצה שוקולד? תעשה קרפ. נכון, אני מסכים מאוד עם הדבר הזה. שם על הכל. שם על הכל מה זה רזי, אחי. לא, להבדיל מצ'יפס, שמי ששם את זה צריך לטפל בעצמו. אבל צ'יפס זה משהו אחר. צ'יפס זה משהו אחר. אגב, מלא תגובות קיבלתי על הקטשופ מיונז. חברים, אני שומר על הדעה שלי איתנה. יפה מאוד. לא תזיזו אותי, לא ימינה ולא שמאלה. יפה מאוד. אתם פסיכופטים מבחינתי, ותפסיקו לעשות את זה. מה עכשיו אתם חושבים על נועה קירל ודניאל פרץ? אני לא מאמין לזה. אתה מאמין לזה מתן? ואני מת על נועה, ואני גם מת על דניאל פרץ. כן, הם אחלה, אני פשוט חושב שהמערכת יחסים הזאת מיותרת, וגם כל ה... מערכת יחצים. בדיוק, המערכת יחצים הזאת, מאוד, וגם שמים עליה פוקוס שכאילו, אתה יודע, כאילו לנסות להמשיך ולדבר על זה. לא יודע, לא השתכנעתי, וגם תפסיקו לנסות שכנע אותי. די, כאילו, אתה... כן, זהו. נועה קירל, הנשיקה. נו, מה? אתם רק עושים את זה יותר גרוע. כן. אתה מבין? זה לא... תראו! תראו, הם גם מתנשקים בפה! והוא לא אבא שלה אפילו. ידעתי שזה יגיע. הייתי חייב, אני מצטער. מתי תפתחו קבוצת וואטסאפ? פתחנו זה, יחס פטל מים. דיברנו על זה, אגב, באחד הפרקים. כן. דיברנו על זה. נכון, דיברנו על זה. אתה יש לך גם תהליך שם, חולי נפש. נכון. רז, איך היה לצלם את ספיידרס? הלאה, כיף, האם ליאל? היינו צמד. כך סקופ. נו. איפה גילינו אחד על השני? נו. אתה יודע, כי להקים אותך, אתה לא מספר. כן. אני ידעתי של ליאל, ואז בסוף ההופעה שלך, בחוץ, באתי לה, אמרתי לה, מה קורה, ליבי?
היא אמרה לי, מה אתה יודע? ואני אמרתי, ברור, מה אתה שבת פה כל ההופעה ואת לא אומרת לי? זה היה בהופעה שלך באשדוד? באשדוד. במולדת שלך? באשדוד, במולדת שלי. בבקשה. טוב, מה עוד יש לנו פה מעניין? מתן, ספר על הרוסט עם חצרוני, תקשיבו לי ותקשיבו לי. מה זה, מה הקטע שלך עם חצרוני? עשינו ערב רוסטים. אני וחצרוני, יש לנו יחסי אהבה שנאה. כן, מדברים מדי פעם, הוא, אתה יודע, כשאין מצלמות מסביב, הוא הכי חמוד בעולם. כשיש מצלמות? ושואל, ברגע שנדלקת מצלמה, אתה כובש! אתה יודע, הוא כזה... זה הקטע שלו, הוא טרול, הוא טרול אינטרנט, הוא עושה את זה מעולה, הוא עובדה שכולם שונאים אותו, אז הוא מצליח מאוד. ודור, השותף שלי חשב על קונספט ערב רוסטים, בחול זה מאוד מאוד גדול, שמביאים שני סטנדאפיסטים אחד לשני, לכל אחד יש כזה... מלחמת אחים קראתם לדור. יפה, זה מלחמת אחים של דור, זה קורה פעם בחודש בפאצ'ו, בראשון לציון, בפאב של מתן כפרה עליו, וכאילו מביאים שני סטנדאפיסטים שעושים קרב אחד על השני, כל אחד נותן ירידה, השני מחזיר, והשופטים, שאני בחבר השופטים, מחליטים מי מנצח, אוקיי, ועולה לשלב הבא, שיש את המנצח הגדול של הרוסטים. עכשיו דור החליט שבערב רוסטים הזה הוא רוצה לעשות רוסט ראווה, אוקיי? להראות להם איך עושים רוסטים. לא חלק מהתחרות. לא, לפני הגמר עשינו רוסט ראווה, אני נגד אמיר חצרוני. אני לא אגיד לך כמובן מה אמרתי לו, כי אתה יודע, זה יעלה לרשת וזה דברים קשים מאוד, קשים מאוד. אני רק יכול להגיד לך דבר כזה, אני ישבתי לכתוב עם אסף יצחקי. אוי, בואי. זה כל מה שאני אגיד בנושא, אני ישבתי לכתוב עם אסף יצחקי ברמה שאני מביא לו את הבטיחות שיש לי על חצרון, הוא אומר לי, זה לא מספיק רע. זה לא מספיק, שורף את הנשמה. ישבנו אחי, כתב... אני השמדתי אותו, אני חייב להגיד. כאילו, מן הסתם, אתה יודע, זה לא חייב לגלות התוצאות, כי זה גם ככה לא, זה רוסט ראווה, הכל בסדר, אבל ברגע שזה עלה לרשת, זה, או שיט, אני אמרתי שם דברים, אחי, אני... אוי, אוי, אוי. בעוד יותר זה לא היה עולה בחיים, אולי, זה ככה. אבל הרוסט... אבל זה המטרה של רוסט. עשיתי את זה בשביל כל עם ישראל. תודה רבה לך, מתן. זה היה יותר גרוע מהכיסא לראש, אני יכול להגיד לכם בוודאות. יש פה שאלה שאנחנו ניקח אותה בקלילות ואנחנו נענה ונחזק. מה עושים שמאבדים את הטעם בחיים? מפתחים תחביבים, חברים. מוצאים את הטעם, מוצאים את הזיקה. מוצאים את הטעם. תמיד יש. תמיד יש. זה לא פשוט, אבל... כן, יש רגעים, חברים, אנחנו גם חיים במדינה שהיא לא פשוטה. הטעם בחיים פה הוא קשה למצוא אותו, אבל יש כל כך הרבה דברים טובים. תסתכלו על חצי הכוס המלאה, תפתחו תחביבים, תקיפו את עצמכם, דיברנו על זה מקודם בסביבה, שטובה לכם באמת, ומבטיח לכם שיחזור לכם הטעם, ואפילו תרצו מנשללי, אהבת. נכון, אהבתי מאוד. יש, אני חושב שבאופן כללי בחיים, קודם כל תתחילו לעשות, ואז משהו יקרה. זאת אומרת, אתם לא יכולים לחכות שמשהו יקרה, ואז לעשות, תעשו. יש משפט שאומר, אני לא זוכר אם זה מהכתובים, או מהתנך, או מתהילים. תגיד את המשפט, אני אגיד לך. הוא אומר, ובצאתי לקראתך, לקראתי מצאתיך. מה זה אומר? זה אומר, אני יצאתי לכיוון שלך, ראיתי שאתה כבר בדרך אליי. אבל אם לא הייתי יוצא, לא הייתי רואה את זה. אוקיי? אז חבר'ה, צאו לדרך, תעשו את מה שאתם אוהבים, הדברים כבר יבואו לקראתכם. אל תחכו שדברים יקרו משום מקום, כי זה לא יקרה. בתור בן אדם שחיכה 30 שנה, שיקרו לו ניסים ונפלאות, ולא קרה שום דבר. ברגע שחלטתי שאני עושה, ברוך השם. זה פשוט קרה. זה פשוט דברים, תעשה. בצאתי לקראתך, לקראתי מצאתיך. בנימה אופטימית זאת, יש פה תהיה מספר שעות, אתה רוצה להמשיך או שאתה רוצה שאני אסיים? אני חושב שאולי, אם יש לך משהו קטן שאתה רוצה, בכיף, אבל אני לדעתי כאילו... אין לי. אין לך, האחיין החדש למשפחת פרץ, הברית והשם, הברית היא היום, השם הם לא מוכנים לגלות לי, אני אגלה, אחרי השידור, אני אגלה, הפרק הבא כבר נדע ומי שעוקב אחרי הידע כבר בסטורי. אתה יכול להתקן אותם בזה, בצ'אנל. יואו, אני אתקן כל... כן. אני היום בלייב, מהברית, היום בשלוש בצהריים, הברית. בלייב אני מעדכן את החבר'ה בקבוצה, ואם אני לא זוכר, תזכיר לי ואני אשלח לכם את השם בצ'אנל. תזכירה. הנה. מעולה. חברים יקרים, השאלה האחרונה גרמה לנו להבין למה אנחנו כאן. משתדלים כל הזמן להחזיר לכם את הטעם, לצחוק, לבדר, ליהנות. זה המטרה של הפודקאסט הזה. אגב, הוא הרבה גם בשבילנו. אני יכול להגיד לכם שעליי, שאני מגיע לפה, כמו היום למשל, באתי, לא קרה כלום או משהו, אבל פחות אנרגיה. ולאט לאט נהניתי וצחקתי, ואני מניח שגם אתם. רוצה להגיד לכם תודה רבה לכל צופנו בכל הפלטפורמות האפשריות. אנחנו כאן כל שבוע משתדלים להתמיד. כבר במשך שנתיים ומשהו, לא? כמעט שלוש. תודה רבה לך, מתן פרץ. תודה רבה לך, רספני. אופה, ראית המיקרופון. אוהב אותך מאוד. זהו, ניפגש שבוע הבא, חברים, אוהבים אתכם פלוס. ביי, חבר'ה. עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל. אדיו.